אחת השאלות שמטרידות אנשים בתקופה הזו היא כמה צריך באמת להתאמץ על התפילות בקהילה, כמה קהילה צריכה להתאמץ שיהיו בתפילות, קר, גשום, לא נוח, לא נעים. תשובה חדה וחד משמעית דורשת דיבור ארוך יותר. אבל מתוך הפרשה אפשר ללמוד משהו על הצורך במאמץ גדול לעבודת השם. אברהם אבינו מתאר לאבימלך את המסע שלו מחרן לכנען. והוא אומר לו במילים קצת קשות, איך זה הרגיש? ויהי כאשר הטעו אותי אלוקים מבית אבי. הטעו, לא בטית, אלא בתיו. לטעות בדרך, באנגלית to wander. האדם הולך ממקום למקום, אין יעד מוגדר, אין כיוון ברור. אברהם, הוא אותו אלוקים מבית אבי? מבית אביו? באמת, הדבר הזה הוא לא פשוט. וגם בגלל זה, וגם בגלל שזה נאמר בלשון רבים, הטעו ולא הטעה. יש דיון שמתחיל במסכת סופרים, הוא ממשיך עד לפרשנים האחרונים. מי זה? אלוהים או אלוקים שמוזכר בפסוק. האם מדובר בשם של עבודה זרה? ואז אברהם אומר, האלוהים של בית אבי, העבודה זרה שהייתה שם, היא זאת שגרמה לי לטעות בדרך. הייתי צריך לצאת ולחפש ולברוח. היה לי שם לא טוב, הבנתי שזה המקום הלא נכון ולא צודק, ולכן יצאתי למסע של נדודים. מתוך החיפוש אחר האמת, יצאתי לדרך שלא ידעתי לאן, לאן היא תגיע בסוף, אבל קודם כל עזבתי את זה. אותה עבודה זרה גרמה לי לטעות בדרך. אבל יש פרשנות אחרת. שזה לא אלוהים במובן של עבודה זרה, אלא אלוקים במובן של הקדוש ברוך הוא. ואז המילה היא קשה. אלוקים גרם לו לטעות, לנדוד בחיפוש חסר תכלית. זאת ההרגשה. נדמה לי שלנציב זה היה קשה, שהנציב בפירושו העמק דבר, מסביר שהכוונה היא שאברהם היה צריך לנדוד כדי לספר לכל הגויים לקרוא בשם השם ולספר להם על, על האלוקות של הקדוש ברוך הוא. אבל בפסוק אין רמז למטרה, אלא רק לקושי של הדרך. הטעו אותי אלוקים מבית אבי. אברהם מרגיש קצת מודד. רש"י גם כן משתמש במילים כאלה, שמתארות שאברהם באמת נדד לו ממקום למקום, וממקום למקום, בעקבות דבר השם. הרד"ק מגדיל ומכניס פנימה את השורש של המילה גלות, שאברהם היה בגלות בעקבות דברי השם. אלוקים אשר הטעו אותי, מבית אבי. אברהם יצא לדרך, הוא לא בהכרח ידע לאן. הוא לא בהכרח הבין מה התכלית, אבל הוא זיהה את כל השם, את דבר השם. הוא הבין שהוא מגיע ממקום בעייתי, והוא התחיל לצאת, לצאת למסע קשה, לא פשוט, מלא נדודים, מלא חיפושים, עם הרבה מאמץ. לא תמיד הדברים פשוטים. אבל אברהם הבין שזאת הדרך הנכונה. הוא דבק בדרך השם, לא בגלל שהדרך הזאת מובילה לשמחה, לאושר והצלחה. הדרך ארוכה, היא מתישה, היא קשה, אבל אברהם, בדרך עקבית, הולך בדרך השם, בדרך האמת, בדרך המוסר. עד שאנחנו מגיעים לשבח של הקדוש ברוך הוא על אברהם, כי דעתי למען השיר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם. הדרך הזאת היא הדרך שאברהם לא רק בוחר לעצמו, אלא הוא בוחר להנחיל הלאה לדורות הבאים, וממנו אנחנו יכולים ללמוד שלפעמים ללכת בדרך השם צריך להשקיע הרבה יותר ממה שתכננו בהתחלה. עד שלום.